מה עכשיו? עכשיו עוד אחד קצר. על דרך לגרום לאנשים להסכים עם מה שאת אומרת. מה הדרך? נגיד שיש מישהו שלא חושב משהו, ואת רוצה לשכנע אותו שזה נכון. מילת המפתח לשכנע אנשים שמה שאת אומרת זה נכון, איך קוראים לה? מילת המפתח? מיניפולציה? לא. איך, מה המילת, יש כזאת מילת קסם, שאם את אומרת, אם את מכניסה את המילה הזאת, כאילו יש יותר סיכון לאנשים משתכנע שמה שאת אומרת זה נכון. יש מילה מסוימת, מילה בשפה העברית. לא, מה קשור אמת? למה את שואלת אותו? לא, הוא אמר אמת. אז מה אם הוא אמר? מה את חושבת? אני מסביר אותם. יש בשפה העברית מילה. שאם את רוצה לשכנע מישהו ברעון מסוים, רוצה לשכנע אותו, תוסיף את המילה הזאת. לדעתי. לא, אתה לא אומר לדעתי. להגיד ככה זה. לא, אבל הוא לא משכנע. הוא אומר לך, צריך ככה וככה. את רוצה להגיד לו שלא צריך. מה המילת המפתח? לא, מילה שמתחילה באות א'. אני אמרתי אפשרי, אם אתה לא קשור, לא קשור. מה המילה? כן. יש בזה א' ויוד. מה, איזה מילה זאת? איזה עוד מילה? כן. איזה עוד מילה? מה המילה? כן. איזה עוד מילה? זה דומה למילה איך. סתם. המילה אולי. אולי, אני מסביר אותו. אז זה אפשרי. נכון, אבל אתה תגיד לי מישהו אפשרי. בסדר, אני אקח את האפשרות. נכון. למה לא נגיד אפשרי? אנשים פחות מכירים את המילה אפשרי. אפשרי שאתה טועה? לא. לא, לא אפשרי שאתה טועה, זה קיצוני. בסדר, עושים את זה גם. אני מסביר משהו פשוט. אם אתה רוצה לגרום למישהו, אם אתה רוצה לגרום למישהו להשתכנע במשהו, אתה מציג את הרעיון שלך כאפשרי ולא כמחויב, כאולי. נגיד, מישהו מבקש ממך, תעשה ככה וככה, ואתה לא רוצה. אם תגיד לו, לא רוצה, לא צריך את זה. לא נכון, כן צריך את זה. מי אתה שתגיד לי שלא צריך? אני אמרתי שצריך, אתה אמר שלא צריך? תגיד לי, אולי לא צריך את זה. אתה אולי, מה, התלנן עליך? אמרתי אולי בסך הכל, אולי, אולי, רק שאלתי אולי, שאלתי שאלה, תגיד לי, אולי לא צריך את זה, רק שאלתי, מה אתה רק שאלתי את השאלה? עכשיו אתה, עם האולי אתה משתחל פנימה. בדיוק. עכשיו, האולי, זאת מילת מפתח, כל פעם שרוצה לשכנע מישהו, נגיד, רוצה לבקש מישהו משהו, תביא לי, לא רוצה להביא לך. תביא לי, יש אולי אפשרות שתביא לי? אולי. אולי. כבר עידנת את זה גם, לא באת ו... אולי, יפה. למה? כי מישהו אומר משהו, אומר לו את ההפך, הוא נלחץ. אולי? אוקיי, רק אולי. אמרת פעמיים אולי, אולי באפשרות. אולי, ואני, ולדעתי, ונראה לי, ויכול להיות ש... ואם אתה חושב שאולי... אולי זה אפשרי, שכן. נכון, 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 נכון. ככל שתציג את זה יותר כאפשרי, תגיד לי, יכולה להיות אפשרות שאולי ככה וככה? אוקיי, זה על האולי. עכשיו, אותו דבר במילה אולי, עושים לכיוון ההפוך. אם מישהו אומר לך טענה, ואתה רוצה להגיד לו שהוא לא צודק, אז במקום להגיד לו, אתה לא צודק, תגיד לו, אתה יודע, מה שאתה אומר לי, נראה לי שאולי זה נכון. הוא אמר על משהו שזה נכון, אתה הופך לו את מה שהוא אמר לאולי. אתה חוזר על מה שהוא אמר, אבל במקום להגיד לו, זה לא נכון, אתה אומר לו, זה אולי נכון. לקחת משהו שאומרים לך שהוא נכון ולהגיד זה אולי נכון, זה גם כן סוג של להתחיל להגיד שהוא לא נכון. שאומרים לך משהו נכון, אולי זה נכון, כבר הטלת ספק במערכת. אותך כרגע. זה לא משהו פשוט. זה לא משהו פשוט. כשיש טענה, רעיון, ואתה רוצה להעביר את הבן אדם מהרעיון הזה לרעיון הזה, אם אתה, אם הוא אומר משהו ותגיד לו את ההפך, זה הכי קטלני. למה הוא לא, זה פוגע לו באגו, בלה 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 בלה. הרעיון אומר ככה, את הרעיון שלך תדחף אותו עם אולי, את הרעיון הנגדי תחליש אותו עם אולי. מה שהוא אומר, תראה, נכון שאולי ככה וככה, כבר את הרעיון שלו יצגת כאולי, אבל גם אולי ככה וככה, גם את הרעיון שלך דחפת באולי, זה לא, לא ככה אלא ככה. טוב, נכון שככה וככה, אולי, אבל גם אולי ככה וככה. התחלנו באולי. אוקיי, עכשיו, איפה לא משתמשים במה שאמרתי עכשיו? אוקיי, אני אחדד את זה יותר. מה שאמרתי עכשיו, זאת שיטה אחת מיני רבות, אבל לפעמים צריך לעשות את החשבון שאם תתחיל באולי, זה לא יסתייר, לכן לפעמים צריך לתת מכה אחת וזהו, לא באולי. נגיד ג'וק שאתה נלחם בו, אבל באולי. צריך מכה וזהו, תיתן אולי, הוא יכול להיות שהוא יברח, יקפוץ עליך. מכה, מכה. אה? אם הוא יקפוץ עליך ואתה תיפול. מה? אני אפול. כן, כן, כן. אתה לא איזה ג'וק, לא יודע.
גול שני. באמת? אף לא נפלת מג'וק? אוקיי. עכשיו, תשאל אותה, אני אצפר לך. אולי. אני לא זוכר שנפלת. אתה לא נופל מהג'וק, אתה נופל מהפחד שיברע בך. כלום הוא לא עושה, אז למה להרוג אותו? תשאיר אותו. אז ככה, משהו אחר. אתה אומר לו, אתה תופס אותו גם במשושים שלו, מחושים לו, זה הדלת. מה זה? נהיה, מוציא אותך? למה אם נהיה? תראה לו את הדרך, תפנה אותו. אם פתאום הוא יזנק ויעוף. מה עשית? אני אביאה לו תחת. טוב, אם אתם צריכים שירות לפינוי שוקים, יש פה מישהו בחור. עכשיו אני מסביר אותם, אני מסביר אותם את הרעון. לפעמים, לדחוף את הרעון שלך, לדחוף אותו עם אולי, את הרעון הנגדי, אתה רוצה להחליש, תחליש באולי. את הרעון שלך אתה מציג כאולי משהו, את הרעון הנגדי, כדי להחליש אותו, אתה יכול לחזור עליו כשהוא אולי מה שאמרו לך. אני אומר לך, תראה, אתה חייב ככה וככה. אתה אומר, נכון, יכול להיות שאולי אני חייב ככה וככה. אתה יודע, יכולה להיות אפשרות שאולי אני חייב ככה וככה. כבר חפכת את המחייב ליכולה להיות אפשרות שאולי. אחרי יכולה להיות אפשרות שאולי, אתה יודע, אבל אתה גם יכול להיות שאולי אני לא חייב. אז בעצם זה לא לפה. מה שאני אומר, לא אפשרות. ולאט, לאט, לאט, כשמתרועע אצל הבן אדם שהוא כבר לא יודע מי נגד מי, עכשיו אתה פה מוסיף את המילה אולי, פה אתה מוריד את המילה אולי. שים לב, פה אתה כבר מתחיל להציג את זה כמחויב, פה אתה אומר את זה כבלתי אפשרי. לאט, לאט, ככה. עכשיו, ואיך אתה יכול להגיע למצב... עכשיו, מה ייתן למי שהבין את זה? שישים לב איפה עובדים עליו. או שאיפה הוא עובד על עצמו. ככל שבן אדם שים... מה בסך הכל אמרתי? שים לב למילים. שים לב פה הוא אומר אליי, לדעתי, אפשרי, נראה לי, אולי, כדאי ש... המילים האלה משנות לך את המשמעות במוח. אם מישהו מתחיל להגיד לך משהו, והוא מתחיל להגיד לך את זה באולי, תיזהר. איך אתה יכול להיות מחר, הוא אומר לך, זה כבר חייב. נגיד מישהו אומר לך, את יודעת, אולי לכי לשם תהני. נשמע לא מהם. מחר הוא אגיד לך, את חייבת ללכת לשם ליהנות. אוי ובוא, אני לא יכולה ללכת לשם. ככה המוח עובד, הוא מתחיל לך באולי. תגיד לי, אולי ככה וככה. וואלה, נראה מעניין, אחר כך לא, אתה חייב ככה וככה. מתי חייב? כי התחלת באולי. אם אומר לך מראש אתה חייב, גם היית מסכים איתו? לא. אתה חייב ככה וככה, לא, לא חייב. מה עשה? אמר לך אולי, אולי, אתה בא באולי, התחיל באולי, ואז פתאום אמר לך חייב. פילס דרך. אני לא מלמד פה שום מניפולציות, הדברים קיימים בכל מקרה. זה דברים שקיימים, קורים, ככה המוח עובד, אני רק אומר לך, שים לב, שים לב, תראה שזה קורה כל יום, כל היום, בעיקר, מי הבן אדם הכי מניפולטור? אני. הכי אחריות? יפה, יפה, הוא לקח חירות ראשון. את מי אתה הכי מרמה? את עצמך. מתי הפעם אנחנו נשארים איתה את עצמך? שואל. יפה. יפה, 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 יפה. טוב, הבנו?